אחד מרבים שיבואו של עמיתים לטיולים. נמצא איתנו היזם והמארגן עמית הררת. המנהלות דפקו יפה עד עכשיו. תזכיר לי לא לשכוח את התיק. איזה מניין גדול היה בבוקר. היה מניין? היה מזומן. ותודה על זה שגלשתם בעקבות אבישי במהירות שיא למקום, מה שנקרא הליכה מנהלתית. אנחנו מתחילים את הסיור שלנו באופן ממשי מרגע זה, ואנחנו כבר נמצאים בתוך עמק רדוד ביותר, עמק רוחב מבחינת שהוא הולך פחות או יותר ממזרח למערב, ונח בתוכו, בקושי מרגישים בזה, ובוודאי מתחבר לסיור הקודם שלנו, שגם אז לא הרגשנו בנחל שקמה, בנחל אחי, שהוא נושא מסכת הסיורים, שבעזרת השם התחלנו אותה פה ונסיים אותה בנמל אשדוד, ראשיתו באזור הזה, ואנחנו עומדים לחצות אותו כאן בתוך הצמחייה שמתחתנו, שהיא הנקודה הנמוכה בתוך העמק, כמו שאתם רואים, זה נחל אחי, שהוא עדיין פה נחל צעיר, מבחינת המרחק שלו ממקורותיו. והוא רדוד ביותר. אז משהו על האזור כדי להתמצא וקצת על הנחל, ואז נתחיל את התחנות עצמן. אנחנו מאוד מבקשים שבעיקר מפנים את זה לאחרונים, להשתדל לא לפתוח פערים גדולים. אנחנו לחוצים בזמן כי ניתן לנו סד זמנים די הדוק על פני מרחק וחומר רב שיש פה באזור. טוב, ועכשיו לגבי עצם העניין, אז אני רוצה להתמקד כאן בשני דברים. האחד, כבר דשתי בו, ולכן מי שכבר היה איתי בסיורים, היה מבישי ואיתי בסיורים לאורך נחל שקמה, כבר שמע את זה הלוך ושמוע, אז אני גם הפעם לא ארחיב על זה, אלא רק אציין את זה למען הסדר הטוב, והאלה החדשים שזה אתה הצטרפו, יסלחו לנו. אפשר למצוא דברים ביוטיוב, שאברהם שלח הפעם שליח להחליף אותו, אבל הוא באופן הדוק מגיע לכל המפגשים ודואג לצילום, אז יש ביוטיוב הדרכות שמדברות על נושא השפלה. אנחנו נמצאים בחטיבת נוף חשובה של הארץ שנקראת השפלה, מלשון נמוך, אבל אנחנו נמצאים בתוך חטיבת הנוף הזו, בתת חטיבה שהיא דווקא הגבוהה. זאת אומרת, בתוך השפלה יש לנו שהיא רצועת אורך, יש לנו שתי פרוסות, אם אפשר לגלל, שתי רצועות, תת רצועות לאורך, לאורך המדינה מצפון לדרום בגדול, ואנחנו נמצאים ברצועה היותר מזרחית של השפלה. נשים סדר בדברים, לא הבאתי כבר את המפה כי כבר הראיתי אותה המון פעמים. בגדול יש לנו לכיוון מערב כמובן את חוף הים, לאחר מכן יש לנו את מישור החוף, ובאזור שלנו, אזור קריית גת, קו המעבר מאדמות הסחף והיפלות הקרטונים מתחת לפני הקרקע, זה קורה בערך לאורך הציר צפון דרום של כביש 6, ומשם, ממחלף קריית גת שפניתם מזרחה לכיוון יער המלאכים והגעתם ללחיש ולאמציה, נכנסתם לשפלה. וככל שהלכתם מזרחה, אם שמתם לב, גם הגבורות שמסביב, הכביש התפתל בתוך נחל, הוא נחל לחיש לאורכו. אז אולי לא כל כך ראיתם את הפרשי הגבהים, אבל אם הסתכלתי, מי שישר ליד הנהג וסתכל בנוף, ראה שקו הגבורות הולך ועולה כל הזמן. אנחנו נמצאים עכשיו ברצועה יותר מזרחית של קו הגבורות הזה, יש בשפלה, הרצועה הראשונה בסמיכות למחלף קריית גת היא השפלה הנמוכה. נמוכה היא מגיעה עד סביבות 300 מטר בפיקים של הכי גבוהים, בדרך כלל כ-200 מטר מעל פני הים, גבעות טיפוסיות באזור גבעתיים, תל אביב, אשקלון, זה אשקלון אפילו פחות, זה בסביבות 70-80 מטר, רחובות, רצועות הכורכר, כדי לתת פרופורציה. בשפלה הנמוכה קרוב ל-200 מטר מעל פני הים בממוצע, אבל יש מדרגה שנמצאת קצת אחרי תל לחיש, ואז הגבעות פתאום קופצות לגובה. ואם מסתכלים לאורך הציר שבא מעמק איילון בצפון, שזה פחות או יותר ראשית חטיבת הנוף, הגבול הצפוני של חטיבת הנוף של השפלה, ויורדים דרומה, אז אנחנו הולכים בעלייה לאורך ציר הגבעות, עלייה מתונה, ומגיעים מאזור איילון, ששם הגבעים הם בסביבות, בשפלה הגבוהה, בסביבות ה 350 מטר, 380, באזור צורה כבר עולים לקרוב על 400, ואחר כך ככל שהולכים דרומה, באזור שלנו גם בסביבות ה-400-450, שמגיעים למה שהיינו בטיול הקודם, לאזור להב, בהר להבים,
כבר חוצים את ה-500, ובזה בעצם חטיבת הנוף הזו מסתיימת בדרום, מיד אחרי הר להבים, ליד היישוב להבים, עוברים לבקעת באר שבע, ומסתיים עם חטיבת הנוף בכלל של השפלה, בוודאי של רצועת גבעות השפלה הגבוהה. אז יש לנו מעין קו גבעות, שהוא תוצר של משקעים ימיים, שהוא מונח באלכסון מצפון לדרום, ובאופן אולי מפתיע, אולי לא, אבל גם קו המשקעים שמלווה אותנו מצפון לדרום, אם נתחיל באזור פאתי ירושלים ממערב, פרוסדור ירושלים, בשפלה, ונרד לכיוון להבים, אנחנו נהיה על פני כ-40-45 קילומטר במורד סטטיסטי של משקעים לשנה בצורה מדהימה, נפילה מדהימה שיורדים דרומה על פני 40 קילומטר בלבד, מסביבות 450-400 מילימטר לשנה, אנחנו ואפילו 500 לפעמים, אנחנו נופלים לכיוון של כ-300 מילימטר, ואפילו מדרום להר להבים קצת כבר ל-200 מילימטר לשנה. הדבר הזה יש לו השפעה ניכרת כמובן על הצמחייה, ולמה אני מציין את עניין המשקעים והאקלים והצמחייה? מכיוון שאנחנו נמצאים בדיוק באזור המעבר מחטיבות הנוף הצומח היותר אופייניות לים תיכון, לאקלים ים תיכוני, שיש בו יותר משקעים בחורף. כל הטרקטור לעבור בבטחה. אוקיי, נחזור לענייננו. אז יש לנו שם צמחייה שאופיינית שהיא החורש הים תיכוני, ולאחר מכן, ממש באזור שלנו, באזור בית גוברין, נחל בית גוברין הוא חלק מהמכלול, הוא יובל של נחל אחיש, תכף נדבר מילה, נקדיש לנחל עצמו כמה מילים. משם מסתמל לנו פתאום שינוי בתכסית, הגבוהות אומנם גבוהות יותר, אבל הנוף הצמחי הולך ומדלדל. חלק מזה זה ראייה מאוד חזקה שהייתה פה באזורים האלה, אבל יש לנו כבר כ-60-70 שנה של התאוששות של הצמחייה, ועדיין צורת השיא כאן היא לא מגיעה לחורש, אלא היא סוג של מה שנקרא גריגה. זאת אומרת, יש מדרגת ביניים צמחית, שבה יש כמה עצים, אבל לא רבים, והם לא צפופים, ממש לא רואים אותם בצפיפות, הם קטנים קטנים בשטח, ברזית, בינוני וכדומה, יש חר, זאת אומרת, אנחנו שומעים על צמחים שאופיינים כבר לאזורים יותר יופשניים. וצמחיית בתה מתחתיהם. וכשנדרים מדרום לאדוריים, שזה כבר לא רחוק מפה, זה חטיבת הנוף שסיירנו בפעם הקודמת מסביב לשקמה, זה נופל כבר לבתה, רק לצמחייה נמוכה עם מעט מאוד עצים. כאן עוד אפשר למצוא חרובים פה ושם שמסמלים את המעבר הזה. טוב, זה לגבי השפלה הגבוהה. עכשיו, המסלע כאן הוא כמובן מסלע נרי, לכן, סליחה, מסלע קרטון, ולכן הגבוהות הן מאוד רכות, והנוף מעוצב ברכות, רכות פרי הכל הגלגל, הכל נוח, שיפועים די נוחים, אין מצוקים. מעל הקרטון מצפה סלע קשה, הוא סלע נרי, וכתוצאה מהתופעה המעניינת הזו של סלע קשה שמשכב בעובי לא גדול, במקסימום 2 מטרים באזור שלנו, ולאחר מכן זה מתדלדל לגמרי דרומה לנו, ומתחתיו סלע רך מאוד מאפשר בנייה וחציבה של אלמנטים ארכיטקטוניים שונים, ולכן תופעת מערות פעמון, מערות למגורים, בורות מים עצומים, מכלולי מים עצומים וכדומה וכדומה. האזור הזה הוא מדגים אותם בסיאם. זאת אומרת, זה אזור צפוף עם אלפי נקודות ארכיאולוגיות על פני שטח קטן. זה לגבי, במילה ממש בצורה רדודה לעניין השפלה, אז אנחנו בשפלה הגבוהה, אבל נמצאים בעמק רוחב, ולכן אנחנו לא על שיא של גבוהות. באופן פיזי אנחנו נמצאים על כביש, שהוא כביש נקרא לו יחסית היסטורי, זה הכביש שהסתיים משהו כמו עוד קילומטר ומשהו מכאן ברגע שהוא הגיע לדרך הפטרולים, קרי זה היה מבחינת גבול דה פקטו, זה לא גבול מדיני אבל גבול של הפסקת אש, הקו הירוק. כל זה קרה בערך כ2 קילומטר ממזרח לנו. אנחנו היום נלווה הרבה את נושא הקו הירוק ולא נתעמק בו כרגע. אז הדרך הזאת היא בעצם הדרך ששירתה בימי המנדט את הכפר דוויימה, שנגיע אליו ונתעסק איתו בסיום המסלול, והמציאה יושבת על חורבותיו ברוב השטח. אלה השטחים של המציאה, שיושבים גם על השטחים האלה.
האלה, וכאן ממזרח, פשוט לא נראה את זה אחר כך, אז אני מתקשה מול השמש, אבל יש פה מבנה, משהו כמו 800-900 מטר ליד דמורד, ליד העיצים, שהוא נקרא קידוח המציאה, אחד הקידוחים או הבארות המפורסמים ביותר בארץ, מכיוון שהייתה פעילות ביטחונית, בעיקר פחאית, פעילות חבלנית עוינת, עצומה מסביב למבנים האלה, כי הם קרובים לגבול, והם חשובים ליישובים פה במזרח, מזרח לחיש, חבל לחיש, ולכן הייתה פעילות, ובמידה לא קטנה נתעסק בטיול הזה עם עניין הטקססיות, הדגם ההתיישבותי באזור פרוע למדי מבחינה ביטחונית ויציבות שלטונית באזור הזה. ואין לנו יותר טוב מהבאר הזאת שעברה פיצוצים, במיוחד מאז שבשנות ה-60 נכנס אש"ף לתמונה, נכנס הפתח בעצם לתמונה, ומאז היו שם אירועים גדולים, אבל גם לפני זה התעסקו מהבאר הזאת לא מעט, והיו לנו גם לא מעט קורבנות שם. הבאר הזאת נמצאת באקוויפר של נחל לחיש. נאמר מילה על נחל לחיש, קולטים אתכם במיקרופון, ואז הולך להקלטה של המצלמה. ובכן, נחל לחיש עצמו, אנחנו בסיור הראשון, אז תמונת מבט כללית ונזוז. נחל לחיש עצמו, אחרי שסיימנו את שקמה, משקף נחל רוחב נוסף חשוב ביותר במדינת ישראל, בארץ ישראל בעצם. אורכו כ-72 קילומטר, ראשיתו כ-10 קילומטר ממזרח לנו בקו כבר בתוך ההר, בסדרת ההר שסוגרת את השפלה מצד מזרח, היא הרי יהודה, ובתוך זה, בתוך הרי יהודה, חטיבה של הר חברון, שהוא בעצם מבית ג'אלה בצפון ועד הגלישה באזור יתיר לבקעת ערד ולבקעת באר שבע, דרך דורה. אנחנו נמצאים בערך מול דורה, ואכן מתחת לדורה זה ראשית היובלים של נחל לחיש. נחל לחיש יש לו אגן ניקוז גדול, הוא אוסף מים מסדר גודל של 1,000 קילומטר מרובע. שני יובלים שלו, שהם בעצמם בעלי חשיבות ומטיילים לאורכם, הם נחל גוברין, שנמצא מצפון לנו, ונחל האלה, שמנקז את עמק האלה. כל אלה נשפכים לנחל לחיש. אומנם זה קורה יותר במורד, במעבר למישור החוף, ונחל האלה ממש בתוך מישור החוף, באזור באר טוביה, באזור ההוא, שם הוא מצטרף אל נחל לחיש. בסך הכל, לכן בשנים קשומות מאוד, נחל לחיש מביא שיטפונות לאזור אשדוד, מי שאולי זוכר את המסעית שנסחפה ב-92, והנהג טבע שם על גשר הדלום וכדומה, שיטפונות עצומים, כשיש שנים מאוד מאוד קשומות, כי אגן הניקוז הוא עצום. הנחל עצמו מנצל וגם יצר בשיתפו עמקי רוחב נוחים שלהם נסחפת אדמה, כמו שאתם רואים, אדמה קהה שהיא לא אדמה אופיינית לאזורים קרטוניים. האדמה הזאת נסחפה מן הערים, היא אדמה חומה, קהה, טובה, ולכן הפוטנציאל החקלאי של העיבודים החקלאיים נמצא בתוך העמקים האלה, ונראה שכל אצבעות העמקים מנוצלים לחקלאות של ממש, וגם בזה קשורים אירועים ביטחוניים לא מעטים שהיו כאן מאז שעלו כאן ההתיישבויות היהודיות, כתוצאה מזה שחקלאים נמצאים בעיבוד השדות רחוק מנקודת האם שלהם, אז יש בעיה ביטחונית לשמור עליהם וכדומה, והיו הסתבכויות של הדברים האלה. יש פה שלושה מצפים של השומר החדש, המציע בשקף ובלחיש, בגלל מה שאתה מספר. שאני עובד איתם עם השומר הרבה, אז תספר שנתכנס לעניינים הביטחוניים לעומק, אז תספר גם על העניינים, כי הדברים לא נגמרים כמו שאתם יודעים. בדיוק. אמנם החריפות הגדולה הייתה בשנות ה-50, לפני זה לא הייתה פה התיישבות יהודית, אבל ב-50 וגם ב-60, אבל בעיקר ב-50, ממש דברים עצומים, ויש לנו קורבנות רבים מאוד מהתקופה, אבל לא נקדים את המאוחר. אז אמרנו שהנחל יוצר לנו כאן עמקי רוחב מצוינים שמושכים אליהם סחף, וכתוצאה מזה הפוטנציאל החקלאי העיבודי של האזור, גם במושב לחיש וכדומה, נשען כולו על העמקים האלה של האגן של נחל לחיש, כולל יובלים רבים שלו שמנגזים את האזור. אנחנו עכשיו, מבחינתי אני לא רוצה להתעכב יותר, חוץ מלהזכיר פה עוד נקודה אחת שאחר כך לא נראה, השמש קצת בעינינו, אבל כאן מצד מזרח, מהלך 5 קילומטר, בערך מזרח עלינו, נמצא אתר שנקרא אלקום, חף וו מם, אלקום.
והאתר הזה הוא בעל חשיבות ארכיאולוגית גדולה מאוד וקשור מאוד מאוד לחקר האמונה המונותאיסטית, עד כמה עם ישראל בימי בית ראשון אכן שמר על זה שהשם הוא אחד ויש לעבוד רק אותו ואין בלתו. אז נאמר, רק אני לא אכנס לזה כמובן כאן, ישנו ארכיאולוג שחפר בגזר או שמו דיבר, והוא הצליח לשים יד, הוא לא הצליח לחפור שם ולמצוא את זה באתרו, אבל הוא מבחינה ארכיאולוגית משוכנע שזה אכן מתוך המקום הזה, כי הוא חפר שם וניגשו אליו כפרים והביאו לו את החפץ הזה כשהוא היה שם. והחפץ הזה הוא סוג של אוסטרקון ועליו כתוב שם הוויה באותיות עבריות קדומות, אבל כתוב שם השם יברך, בוא נראה שאני לא אקלקל בדיוק. אשר אתו. נכון, זה מקרה שני שמופיע העניין הזה, ובכן מופיע ברוך אוריהו, היוזם של של הכתובת הזאת, קטנה על גבי חרס. הוא כנראה איזשהו שר, וכך הוא כותב, ברוך אוריהו להשם, וזה מופיע בשם הוויה מלא, נוצרי, קרי, השומר שלי, ברוך אוריהו להשם, נוצרי, ולאשרתו, הושלו לאוריהו, וזה מתוארך למאה השמינית לפני הספירה, קרי תקופת חזקיהו, והתופעה המדהימה שדווקא עדיין בתקופה הזאת שחזקיהו מחזק את בית המקדש, ופה בלחיש שנגיע לאזור נדבר גם על מקדשים אזוריים לעומת המקדש בהר הבית והמאבקים לגמור את התופעה הזאת של במות ומקדשים אזוריים וכדומה, אז גם העניין הזה של עדיין האמונה השורשית הכנענית שיש אשרה אלה ליד האל עדיין היה מושרש גם במאה השמינית, כנראה, כי גם בקונטילת הג'רוד מצאו את זה, אין לי זמן וזה לא חלק מהטיול, בואו ניכנס לזה ואנחנו זזים. רציתי להזכיר לך שאין לך זמן. האוסטרקון הוא מפה, מקום? האוסטרקון הוא מקום? כן, מקום, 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 מפה, אלקום. מי עוזר לי עם הרמקול? זה מערת הקפלה, או בשמה השני מערת סלומה. רגע, איפה המיקרופון שלך שישמעו אותך? פה, הוא משתל, שומעים אותי. אנחנו קיבלנו ידיעה מטייל שטייל פה, שעבד פה בארכיאולוגיה לפני שנתיים. לא שומעים, רק רגע. מההתחלה לא שומעים כלום, אולי את המדונה, אבישי. תביאו לי את המדונה. רב פה אצל רובן. לא. קיצור, אחד מהמטיילים שגם הדריך פה ושם בעמיתים, יהושע לוי, מי שמכיר, כתב לנו שהוא היה פה בחפירות ארכיאולוגיות לפני שנתיים, והיו במערה המון קרציות. המדריך מדבר, שקט. המון קרציות, למרות שאף אחד מהסטודנטים שעבדו פה לא קיבל קרחת מערות, אבל הם ראו הרבה קרציות. רובן ואני היינו פה לפני 3 חודשים, משהו כזה, לפני 3 חודשים. לא ידענו אז על זה? לא, בלי שידענו על הקרציות, נכנסנו, שהיינו במערה בין 20 דקות לחצי שעה. לא היינו יותר. כמעט שעה. גם הקרציות לא קראו את המאמר. בקיצור, לא נעקצנו, לא ראינו קרציות, אבל מכיוון שהזהירו אותנו, אני חייב להזהיר אתכם. אז אין שום חובה להיכנס, מי שחושש, מי שחושש להיכנס שישאר בחוץ, מי שנכנס לוקח את על אחריותו, אני לא ממליץ להיכנס. בגלל זה אנחנו נתקרב רגע למערה, ואני הכנתי פה פלקט תרשים של המערה, אני אסביר מבחוץ, ואחר כך ניתן כמה דקות להיכנס ולראות את הדברים בפנים. מי שרוצה, עוד פעם, אפשר לדלג על זה, זה לא חובה. מי שנכנס בכל זאת, מודע לזה שלפני שנתיים ראו פה קרציות, ובמקרה שמי שהיה בפנים בימים הקרובים מקבל חום,
שילך לבית חולים ויגיד שהוא היה במערה. מקבלים אנטיביוטיקה וזה נמחק. ואז יפתרו את הבעיה. תגיד, כמה פנימה צריכים להיכנס, לראות? מיד. אה, זה בפתח? כן. זה בפנים, מה? כמה? או שנכנסים או שלא נכנסים, אין חצי בהיריון. או שזה בהיריון או שאתה לא בהיריון. 30 מטר, 30 מטר. 30 לא, אבל נגיד 10 מטר. אוקיי, תאמר אותם. אני קיבלתי קדחת, אז אני יכול לדבר? בקצרה, כן. אתה לא יכול לדבר לפני שאתה בא לבקר במקום. עכשיו אנחנו מבינים למה אתה ככה. אתה מחוסן כבר. אוקיי, אני חטפתי קדחת מהרוב בחיר בלקלצון, בשומרון, ואותו שיעור גם נקעתי את הרגל. אז גם היה שקובה שבת חזירים, אז פיסו אותי. הסיפטום של קדחת המערות, זה חום, גלים של חום וקור. בזמן שהחום יורד, אתם צריכים שאבנית במיטה. ברגע שאתם תצטרכו שאבנית במיטה, ישר לרוץ לבית חולים. וזה 5 גלים, אחרי הגל החמישי אתם הולכים. הוא הגיע רק לרביעי. עכשיו הוא מלאך, עכשיו הוא בפאזה של המלאכות. הגל החמישי הולכים כל יום שעושים לבית חולים. וואו, אחי שי, כל הכבוד. ביחס למה שניחלתי, יחס. טוב, תראו איזה חתיכת מערה. רגע, מי שעבר אותי לא יראה. אין, אני לא מסתובב אחורה, אני ביקשתי לא לעבור אותי, מי שעבר אותי שיחזור. חבר'ה, תביאו את המדונה, איפה המדונה נעלמה? המערה הזאת נחפרה כחפירות הצלה מאחר שהיא נפרצה על ידי שודדים בשנת 1982. ב-86 נחפרה פה על ידי עמוס קלונר חפירת הצלה. ומה נופתע ומה שהתקבל, תסתכלו בתרשים, אני אסביר על התרשים. שימו לב להצפנה. במקור זאת הייתה מערת קבורה מהתקופה הרומית הקדומה, ובתקופה הביזנטית הפכו את זה לקפלה. זה אומר שניקו את מה שהיה שם בשלב הראשון והוסיפו חציבות, ואני עכשיו אספר את זה בדיוק מה עשו ומתי. הוורסיה הראשונה של המערה, כניסה היא פה מאחרינו במחשוף הלבן הזה, למטה יש כניסה, זאת הכניסה הזאת. המערה בוורסיה הראשונה, בתקופה הרומית, שהייתה מערת קבורה, היה לה אולם כניסה, שני חדרים ממזרח וממערב, החדר המזרחי עם 3 משכבים, משכבי כוכים, החדר המערבי עם 4 משכבי כוכים, והיה חדר נוסף בצפון, החדר הזה, פה מסומן במספר 4, כנראה שהוא היה מהשלב הראשון של המערה, ואז הוא שימש להנחת גלוסקמאות. ייתכן מאוד שהוא נחצב עם הקפלה, אבל יותר סיכוי שהוא היה כבר במקור, החדר הזה. בתקופה הביזנטית, בסוף המאה החמישית, הפכו את המערה הזאת לקפלה. נחצב החדר הזה פה. נחצב החדר הזה, ופה היה פתח צר בתקופה הראשונה, לא היה פתח כזה רחב, היה פתח צר ממש כמו הפתח הזה, הרחיבו גם את הפתח הזה. זה מבחינת החפירה, החציבה של המערה. עכשיו, בתקופה הביזנטית השתמשו בשני החדרים הראשונים לקבורה, למרות שזו הייתה קפלה, קבורה קבורה נוספת, זאת אומרת גלגול נוסף של מערת קבורה, והחלק הזה זאת הקפלה, כאשר זה האפסיס, נחצב בצורה חצי עגולה. כאן יש
שריג חצוב. זהו. מה עוד? במערה יש, אני לא אעריך עכשיו, אני רק רוצה לספר לכם על הכתובות במערה. במערה יש המון כתובות, בשלוש שפות. ביוונית, בערבית ובסורית. גם הכתובות הסוריות והערביות נכתבו על ידי נוצרים. לא נכתבו על ידי מוסלמים, נכתבו על ידי נוצרים. מן הסתם נוצרים שחיו כבר בתקופה המוסלמית הקדומה, בסביבה מוסלמית, הם ידעו לדבר ערבית, הם דיברו ערבית בשפת יומיום, אבל נשארו עם הדת הנוצרית. עכשיו, מאיפה יודעים שזה כתובות של נוצרים? אין שם אף פעם אללה בכל הכתובות האלה. והנוסח הוא אותו נוסח מקובל, כל מיני בקשות מאלוהים, כן? אלוהים תשמור על זה, תשמור על ההוא. אני עשיתי פה תעתיק של כמה כתובות לאחר שנקראו את המערה חפר עמוס פרומקין. אבל... עמוס פלונר, טעות שלי. אבל... את הפענוח הכתובות עשו כמה אנשים טובים, אז את הכתובות בערבית קרא יוסף דרורי, את הכתובות בסורית קרא יוסף נווה, ואת הכתובות היווניות קראו יוסי פטריך ולאה דיסגני. זאת אומרת, הקנונים הכי גדולים. עד היום, כן. אז בואו נתחיל עם כמה הכתובות, כמה מהכתובות, כמה מהכתובות היווניות. הכתובת הראשונה זה במשקוף של הכניסה של החדר המערבי, חדר הקבורה המערבי. על המשקוף יש כתובת בת מילה אחת. קראתי את זה במאמר, יש דיון ארוך איך מגיעים לפענוח, אבל זה לא מענייננו עכשיו, אנחנו גם לא נבין וגם אנחנו לא רואים איך זה כתוב. אבל המשמעות של הכתובת, שזה מכריז על מקום קבורה. זאת אומרת, המערה עדיין, לפחות בחלק הזה, היא מקום קבורה. המערת המזרחית. זה ביוונית. אמרתי מערבי? מערבי. אז לא מזרחי. בכל זאת החדר הזה. לא, אני ראיתי מהצד השני. אז זאת הכתובת הראשונה. עכשיו, פה יש, בכניסה הזאת למעלה, יש משקוף קשתי. על המשקוף הזה ישנה טבלת אוזניים. אתם יודעים מה זה טבלת אוזניים? כן. ובה כתוב ככה: סלומה הקדושה, רחמי על זכריה בן קירילוס, אמן. עכשיו, שתי הכתובות האלה כתובות באותיות גדולות יחסית. יוונית? ביוונית. אני עכשיו מדבר רק על היוונית. וזה כנראה מטרתם להכריז על התורם כנראה, כנראה שהזכריה בן קירילוס כנראה זה שתרם את כל הקפלה הזאת, יש להניח, קיבל פה מקום של כבוד, ולהכריז על מקום הקבורה. רגע, נגיע לזה בכלל. לשובה בת ידע. מעל הטבלה הזאת, הטבול האנסטה, יש עוד כתובת, אדוני רחם על האח קירילוס. יש לנו זכריה בן קירילוס ויש לנו האח קירילוס, כנראה קרובי משפחה. עכשיו, בצד שמאל, אני מדגיש את זה, מי שייכנס אולי ימצא את הדברים, רואים אותם. בצד שמאל, למטה, בצד הזה, כתוב מקדש של סלומה הקדושה. זה חריטות, נכון? הכל חרוט, חרוט בסלע. אז... אני אתפוך דף. בתחתית המשקוף, בתחתית המשקוף של הזה, כתוב... אבאס אגפיוס, הדיאקון החוטא של
בסוגריים, כנסיית סלום הקדושה, הציב. מה הוא הציב אנחנו לא יודעים. אבל יכול להיות שהיה שם איזה חפץ שהוא תרם לכנסייה. יש שם מזבח בפנים, אז אולי... מזבח זה דבר אחר. אגפיוס, הדיאקון, הוא היה נזיר. ובתור נזיר הוא לוקח על עצמו החוטא להקטין את ערכו, כאילו, בענווה. מה שהם מאוד אומרים, שנמצאו שם חתיכות של שיש מאיזשהו חפץ, שהם לא יודעים בדיוק להגיד מהו, אולי אותו דבר שהוא הציב היה עשוי מאותו שיש. עכשיו, יש עוד כתובת בת ארבע, מחולקת לארבע, שתי אותיות בכל רביע כזה. העליון זה סלומה הקדושה, כאשר זה כתוב באות הראשונה והאחרונה של כל מילה. אז סלומה זה שתי אותיות, הקדושה זה שתי אותיות, כמובן זה ביוונית. ובשורה התחתונה ישו המשיח, באותה שיטה. מי שירצה, אם יהיה לנו זמן, אחר כך יש לי פה את המאמר שהם כתבו ויוכל לעיין בו. אם יהיה לנו זמן, אני לא רואה כל כך שיש לנו זמן. עכשיו יש עוד הרבה כתובות של בקשות כמו רחם על, זכור את, עזור ל, ומספר סמלים כנראה נוצריים כמו עיגול מחולק לשש על ידי, כאילו תדמיינו עיגול עם צלב ועוד איזה אלכסון. כל אחד יש, העיגול הזה עם השישה מסמל שישה מלאכים. אוקיי, עכשיו נשאלת השאלה מזאת סלומה. סלומה היה שם מקובל אז, למעשה כל שלום, שלומית, שלום ציון, באותה תקופה, בתקופה של ישו אני מדבר, תקופה הרומית הקדומה, זה סלומה. עכשיו יש כמה אפשרויות, אבל האפשרות הכי נראית זה סלומה שהייתה מיילדת. וכשהבתולה, מריה, קראה ללדת, הזעיקו את סלומה לילד אותה, אבל היא איחרה משום מה, וכשהיא הגיעה, ישו כבר היה בחוץ. ואז אמרו לה שמרים היא בתולה, זה לידת בתולין, היא לא האמינה כל כך. היא שלחה יד למשש לבדוק, והיד התייבשה. במקום אחר מדברים על קיבלת צרעת, מקום אחד שהיד התייבשה, לא יכלה להזיז אותה יותר, בגלל חוסר האמונה שלה. ומאוחר יותר, באותו אירוע, כן, עוד אחרי זה, היא ניגשה למיטה של ישו הקטן, ואז היד נרפאה, ובכל זאת היא עשתה את הבדיקה הגינקולוגית, והכריזה שאכן היא בתולה, מריה היא בתולה. ועל זה קיבלה הערכה רבה. אמנם היא לא נחשבת לקדושה במוסדות הכנסייה הרשמיים, אבל פה במקום, באזור שלנו, היא קדושה, היא מופיעה בהמון יצירות אומנות, ובהרבה כנסיות היא מופיעה. הסצנה הזאת של סלומה עם היד הפגועה, שהיא תומכת יד ביד, או... לא רואים את הבדיקה עצמה כמובן. היא מופיעה באי אלו יצירות אמנות, והיא קיבלה מעמד של קדושה מקומית פה באזור. ויש להניח שהסלומה שמדובר עליה היא זאת. עכשיו, גמרתי את החלק של ההסברים, אני אטפל. ביוונית, לא בערבית. בערבית אני גם כן עושה תקציר קטן. תקצירון. זה הכל באותו סגנון. הכל באותו סגנון. כתובות הערביות. לא כתבתי, אבל זה הכל בקשות בסגנון של רחם על זה, ועזור לזה, ועל רחם. מה גובה של המערה? מעל קומתי. אני לא הייתי צריך להתפוחות. עכשיו ככה, יש אנשים שמעוניינים להיכנס למרות כל העזרות שלנו? כן.
שיוציאו פנסים. הכניסה... אבישי, תזהיר מהבור. כן, בחדר, רבותיי, בקפלה, שזה החדר השני, ישר מול הכניסה, זאת אומרת, נכנסים מימין ומשמאל, יש מערות עם כוחים, ישר, חדר מספר 4, יש שם סורג, אבל לפני הסורג חצוב קבר, קבר ארגז כזה, משכב. ברצפה. להיזהר מאוד, להעיר, מה אתם דורכים, שמישהו לא ייפול שם. זה לא עמוק, אבל אפשר לדבור רגל מכזאת בפילה. אז תשימו לב, זה המכשול היחיד ש... יש להם בית בירושלים ובית אותם. לא, אבל אני מכיר שניים כאלה. מי רוצה לצאת? סדרת יישובים ברובם נקרא להם מודרניים משנות ה-80 ואילך ברובם אפילו יותר מאוחר. אני מנצל את הזמן לעשות תצפית קטנה עד שתגיע, ואנחנו יצאנו לדרכנו מצד בשעה, אם אני מסתכל דרומה אז בשעה 2 בערך, כן, ונמצא כפר המציאה, נקרא מושב המציאה. אנחנו רואים פה כבר עכשיו את המתאר של הגבעות של השפלה הגבוהה, בעיקר אתם רואים שבאמת כלפי דרום הן נהיות יותר גבוהות כמו שאמרתי. כרגע אנחנו ברום של 380 עד 400, נעלה קצת יותר גבוה, ודרום הזה הולך ומושך לכיוון קיבוץ להב, להר להבים, ל-500 ויותר, 12 זהו. תודה רבה לגן הראשי. אנחנו נמצאים כרגע חורבת קסרה. יש להניח שיש קשר בין החורבה ומערת התנועה של למטה. החורבה עצמה לא בדיוק נחתרה, נזכרה. וזו בתה. יש פה על פי הסוקרים מבנה רבוע, קירות מסיבי מאוד, מעין מצודה או... התוכנה עצמה היא מבנה רבוע, בנוי מאבנים רציניות, ממש קירות מסיביים, קירות אפשר להגיד מבוצרים, שבפנים יש חצר, שמסביבה יש חדרים. בפינה הצפון מזרחית של החצר, מבחוץ, בנוי מגדל, מגדל רציני מאוד, זה מה שאנחנו רואים פה לידינו. איפה? זה המגדל? זה הבסיס שלנו. מה שם החורבה עוד פעם? ואיפה הקיר? וזה הקיר? זה קסרה. זה המגדל. איפה המגדל? זה. זה. והחורבה היא בצד השני שלו. אני לא רוצה להיכנס, אין לנו זמן לזה, גם לא רואים הרבה. ויש שם בורות פתוחים, אני לא רוצה להיכנס. בקיצור, הסוקרים, בוא נגיד, אפשר להגיד החופרים, הם חפרו לא מזמן, לפני כמה שנים, מערכת מסתור, גם כן בעקבות חפירות שוד, מערכת מסתור שנזכרה כבר מזמן על ידי קלונר בשנות תחילת ה-80 או סוף ה-70, ונחפרה שוב לאחרונה, לפני כמה שנים, על ידי קלונר, זיסו ובחורה נחמדה בשם
רות גרייצר, נילי גרייצר. הם חפרו רק במערכת המסתור, ותרשים שלה וההרצאה על החורבה הזאת ועל החפירות בקובץ במעלה ההר, מעבה ההר, הקובץ החמישי או הרביעי? חמישי אני חושב. של בית ספר גופנה. הרי גופנה, אז אפשר, מי שרכש בכנסים את הספר יכול למצוא את זה. ארון, ארון אבגיר. טוב, לא זה הנושא כרגע, רק זה. עכשיו, השאלה אם זה מיצדית או מבצרון או איך שלא תקראו לזה, איזה וירשפל? איזה תקופה? זה בתקופת, אם מצאנו פה מערכת מסתור, זאת אומרת זה... עד מלחמת בר כוכבא בטח. גם אז היה. וזה המשיך הלאה. עד מרד בר כוכבא. אבל יש מספר אתרים, במאמר הוא מונה מספר אתרים מאוד דומים לזה. עוד הערה אחת רק, שאיזר הירשפלד קרא לזה חוות מבוצרות. זהו, מבחינתנו. הוא יגיד עוד מילה, אבל בטח כולכם שמתם לב לקולומבריום. מישהו לא ראה את הקולומבריום? איפה? פה מתחתנו במערה, תציצו. נראה עוד אחרים. אז יש פה יותר מקולומבריום אחד, בורות מים ומערכת מסתור כמו שאמרנו, ורובן יגיד מילה אחת ואנחנו ממשיכים ללכת. טוב, ממש בהבזק, כי באמת הלחץ שהזמנים הוא עצום. ויש פה קהל מאוד גדול. אז לעצם העניין, נאבד טיפה את ההסבר על המקום. אנחנו מדברים על חובת קסרה, ויש בה בעצם שתי פאזות יישוביות. כפי שאבישי כבר הדגיש, במערה, הפאזה הראשונית היא מערת קבורה יהודאית עם גלוסקמאות, כמו כל דבר, והיא מתוארכת, כפי שקלונר כתב, אמרנו, מאה ראשונה שנייה לספירה, זאת אומרת, תקופה רומית המאוחרת. ולאחר מכן יש הפסק יישובי, והקפלה היא בערך מתוארכת לשנת 500, תחילת מאה שישית. זאת אומרת, היא בלב התקופה הביזנטית הנוצרית. אז יש לנו פה יישוב שראשיתו יהודיהי, ולאחר מכן הוא הופך להיות נוצרי. אז הנושא שאני רוצה ממש במילה לומר עליו זה העניין חילופי הדת או חילופי אוכלוסין, לא בדיוק ברור מה היה כאן, וזה לא רק ביישוב הזה, מדובר על מרחב. אנחנו מדברים על מרחב שחכמים שלנו, חז"ל, קוראים לו המרחב הזה דרומה. ודרומה במקרה המרחיב מתחיל מלוד, בכל מקרה עיקרו הוא אזור דרום הר חברון. זה לב המעוז היהודי מבחינתנו בראייה יהודאית, אבל מבחינת השטח למעשה זה שטח גדול יותר, כאשר בית גוברין הייתה בעצם עיר המחוז הגדולה ביותר שחלשה על כל דרומה. שבשפת הנוכרים נקראה אדומיה. אדומיה, דרומה ואדומיה זה פחות או יותר אותו אזור. אנחנו בלב אדומיה, ועל הרכיב האדומי נדבר בבית לויה, וגם אבישי בטח יגיד שם איזה מילה לטובת העניין. אז אני אגיד שם איזה מילה לעניין הזה של האדומים. אבל נקפוץ קדימה, אמרנו שכבה יהודאית מתקופה מאה ראשונה השנייה לספירה, ובמאה החמישית כבר יש קפלה שלמה שמשרתת. מה קרה? יש לי כאן מפה שהוציא מתוך האטלס של יורם צפריר, אטלס חשוב שמתעד את התקופה הביזנטית ברמה של מפות. קצת קשה לראות, אני מודע לזה, מי שירצה ייגש אליי, אבל יש פה שני עיגולים שסימנתי בפינה הצפון-מערבית, ואתם רואים שלידו היה מסומנת דרך. אנחנו נמצאים, זה לא סתם שיש פה קפלה, זה לא סתם שמייחסים כאן סיפור, נקרא לו עם, כמו סלומה, שהוא סיפור אתוס רציני שמושך אנשים, מושך עולי רגל, והסיבה היא אותה דרך, הצמידות לדרך עולי הרגל למיניהם, שנעו מכאן כלפי דרום, מכאן הדרך פנתה ועלתה לדרום הר חברון. ואנחנו, והיא נמצאה כנראה או כאן ממש מתחתנו או בחלקה על דרך הפטרולים, ואנחנו נעבור על חלקה ולאחר מכן נלך על דרך משנית נוספת שנמצאת כקילומטר וחצי ממערב לנו. לא, לא, אני רק מכניס אל ההקשר. אז מה שאני אומר, ובמפה של יורם צפריר שני המקומות, חירבת קסרה ובית לויה מסומנים כאתרים נוצריים. איך קרה המעבר הזה? אני אקצר ישר לשורה התחתונה, יש כמובן המון חילוקי דעות, אבל ראיתם שיש כתובות סוריות
או שמעתם שיש כתובות סוריות בתוך המערה הזאת, ואחד הספרות האחרונות שמסתובבות היא שהשפה הסורית הזו, שהיא פירושה בעצם ארמית קדומה סורית, שהיא הלהג, שפת הדיבור של ארץ ישראל. זה נקרא להג בהי, שמלהגים בו. הנה לכם דוגמה ממכלול שנמצא על שפת, על הפעתים מדרום לדורה, שנקרא חירבת עינב אל כבירה, ושם מצאו כתובת כזאת שכתב עליה, פירש אותה וכתב עליה מאמר פרופסור בר אשר מהאקדמיה ללשון, שהוא מומחה לשפות שמיות קדומות ובעיקר לארמית קדומה, והוא מוצא בתוך הדבר הזה, וזה ההקשר שאני מביא, שקיעים. שקיעים פירושו מילים קדומות של הארמית העברית שנהגה בארץ ישראל, שנכנסה לכתובת שמשמשת בהקשר נוצרי. מה אני רוצה להגיד? אמרנו, איך קרה שיישוב יהודאי הופך נוצרי? לא עלינו בתהליכים הקשים שעברו על היהודים לאחר מלחמת בר כוכבא, לאחר המרד, במהלך הדורות. במהלך הדורות, מה שקרה כאן זה שהיהודים המירו כנראה דתם, וגם עיקר האוכלוסייה פה היה פגני, והם גם המירו דתם. ולכן אנחנו מקבלים פה את עניין התפוצה של יישובים נוצריים באזור הזה. חלק אינוס וחלק מסיבות כלכליות וניסוי כבד וכדומה וכדומה. אז אנחנו רואים פה דוגמה יפה נגד עינינו של תהליך דינמי שעבר כאן במהלך כמה מאות שנים, שאנחנו רואים את שרידיו בשטח, ואיך מיישוב יהודי התגלגלנו ככל הנראה דרך התושבים היהודים, ככל הנראה על פי תפיצות חדשות, לזה שהאוכלוסייה במקום התנצרה הפן נוצרית. במעלה ההר קרה בשמרות יותר מאוחרות שחלקם גם התאסלמו. זהו, זה מה שרציתי לומר. מותם סיבור. בטריה? זה לא חסם רווחים, אני חושב שיש יותר ממילה אחת. אתה אמרת את זה ברצת. אני חושב שלא היית מובן. היה לגלות על הקצבים. אני אומר, אז זה לך שישמע דווקא. אנחנו מדברים פה בעצם בציר שקיים החל משנת 61, זה ציר האפר הזה שהולך מצפון, היינו מכיוון קיבוץ בית גוברין, עובר ממזרח לתל מרשה ולאזור למתקן האימונים של מרשה, של פיקוד מרכז, כן, המתקן בית גוברין, ויורד דרומה, עובר את הבאר שדיברנו עליה, שהייתה נושא להרבה מאוד פעולות קשות של הירדנים, בעיקר של הפתח, ממש פה מתחתנו, וממשיך דרומה, שכשעליו היום עובר כביש חדש, הכביש הזה. הכביש שהולך היום עד אשכולות, עד אזור להבים, כן, ומתחבר לכביש הרוחב להרד. דרך הפטרולים במתכונת זו שאנחנו רואים כאן, שהיא קצת מרוחקת מקו הירוק, קצת מערבה, היא גם, כמו שאמרתי, משנות ה-60. אבל הסיפור שרוצים לספר פה בגבעה הזאת, וראוי לספר אותו, הוא סיפור קודם בהרבה. האזור, הקו הירוק לא בכדי נמצא כאן, הוא משקף קו של הפסקת אש, קו שביתת נשק, שעלה לאחר מכן למפות והגיע להסכמה בחתימות עם הממלכה האשמית. מדינת ישראל עם הממלכה השמית בהסכמי רודוס, והוא משקף את המקומות שאנחנו הגענו, קרי לאחר מלחמת השחרור, ולשם אני חוזר, הכוחות שלנו מסתובבים במרחב הזה, לא כוחות עצומים אבל כוחות קדומניים מסתובבים כאן באזור. ואני חוזר לסיפור של אפריל 48, חודשים ספורים אחרי ההסכם עם הירדנים.
49, כן, אפריל 49. באפריל 49, ממש חודשים אחרי שאנחנו חותמים עם הירדנים, שלושה חודשים, משהו כזה, שעה שווה חצי, תלוי, יש כמה הסכמים. אנחנו רואים, מדינת ישראל רואה שבעצם הכפריים שיושבים כאן ממזרח, ובראש בהם אלה שרואים יושבים בכפר הזה, שהיום הוא כפר גדול ואז היה כפר קטן, הוא שמו עידנה, הנה הוא כאן ממש לפנינו, לא מכבדים את הקו הירוק, זה נעשה לא רק פה, זה נעשה בעוד הרבה מקומות בארץ, והם כל הזמן חוזרים, הם ברובם אנשי דוויימה, שישבו איפה שהיום המציאה, והם חוזרים לבורות מים שלהם, ראינו את התופעה הזאת ליד לאב שהיינו, ליד חירבת זק, כנ"ל קורה גם פה, ויש בעיית ריבונות למדינת ישראל שהשטח הזה הוא הופך להיות שטח, נקרא לו אפקר פטרשקה, זאת אומרת כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה, שטח נורא והיום, ולכן הצבא מטיל על פלוגה להגיע למקום ולהראות נוכחות, לבצע כאן סיורים לאורך מה שיהיה אחר כך, יהיה דרך הפטרולים, לאורך הציר הגבוהות הגבוהות האלה, בראש הכוח שהוא מחלקה שממוקמת על ציר הכניסה העיקרי שממנו חודרים אותם חדירות עם מרעה, עם צאן ועם ביזה מן האזור הזה, מה שאפשר עוד לקחת בעיקר ממה שהם השאירו, כי זה עדיין אין פה יישובים יהודיים ב-49, ממוקמת על הגבעה עם האנטנות שהיא גבעת אגוזית, ומפקד המחלקה שיושב שם הוא קרוי בפי החברים פאני, אבל שמו אמיתי בודנר, אני לא זוכר את שמו בנימין נדמה לי, בנימין בודנר. הוא יושב עם האנשים שלו במערבים במקום הזה, אנשי עידנה לא עשו אותם באצבע, הם נראה את זה לאורך הזמן, גם שנסביר ליחסים איתם ועם הירדנים כאן, הבוסים שלהם, באזור הזה נראה שיש פה סדרת מהלומות בלתי נפסקת במשך קרוב ל-20 שנה, זו המלומה הראשונה החזקה על צה"ל, אז הם יודעים איך לטפל בחיילים שלנו והם לא נופלים כפרי בשל לתוך המערב, אלא ההפך. הכוח, חבר'ה אתם מאוד מפריעים לי, אם אתם רוצים לדבר, אנא תתרחקו קצת. תתרחקו, פשוט זה לא נעים. לא שומע שמדברים אליו. יובל. תתרחקו קצת ותדברו כמה שאתם רוצים, אבל אתם... אני שומע אתכם כל הזמן. טוב, הוא הבין, הבין, די. טוב. עכשיו, אז מה שקרה פה שבמקום שהמחלקה של פאני תהווה מערב שיפתור את בעיית החדירות, אולי אחת לתמיד ואולי לא, של הירדנים, בעיקר של אנשי עידנה שחוזרים לכפר שלהם קודם ורוצים ליצור עובדות בשטח, קרה בדיוק הפוך. והתפתח קרב קשה מאוד באזור של השיקוליים המזרחיים של גבעת אגוזית, קרב שממנו החליט פאני לקחת את אנשיו ו... לסגת דרומה, לכיוון שלנו, ולאורך כל הציר מגבעת אגוזית אלינו מזנבים בו קשות, הוא מתבצר עם אנשיו כאן במורד, ממש על קו הירוק עצמו, בתוך הוואדי למטה, שהוא הקו הירוק ממש, ושם בעצם הירדנים מחתרים אותו, מצליחים לחתר אותו, והתוצאה היא איומה. בסך הכל הייתה פה מחלקה, המחלקה של פאני, ומתוכה עם ערב מונים 12 הרוגים, כאשר הבעיה יותר קשה היא שלא כולם נמצאים בשטח. אנשים מהמציאה, מאזור דוויימה, אז עוד לא הייתה המציאה, מגיעים לאזור לחפש פצועים, לחפש הרוגים, בעיקר עם בוקר, עם אור ראשון, מוצאים מתוך ה-12, מוצאים 11 גופות, ומביאים אותם לקבורה ברחובות, הם קבורים בשורה ברחובות, למעשה הביאו בהתחלה תשעה ועוד שניים כעבור חודשיים נמסרים על ידי הירדנים במעבר מנדלבאום. הירדנים, בגלל, היה להם מין שיטה כזאת של יד אחד מלטפת אותנו, כי כל הזמן יש שיחות איתם וכל הזמן יחסים יחסית קרובים, בטח עם המלך עבדאללה לפני שהוא נרצח, ומצד שני יוצרים ויוזמים תקריות כדי לראות טוב בפני המצרים, בפני הפלסטינאים, אז אנחנו הולכים כל הזמן בין הטיפות, ולכן ברגע שהם יודעים שהכפריים גררו לתוך שטח ירדן חלק מהגופות, נעלמו לנו שלוש, כמו שאמרתי, שתיים הם מאתרים, ואחרי חודשיים מחזירים לנו אותם, והם קבורים גם באותה שורה ברחובות, שורה אחת של
מצבות, ואחד עד ימינו מופיע בתוך האתר של איתן, היחידה הצבאית לאיתור נעדרים, עם שאלות אל הציבור, מי יכול לעזור, נותנים שם תיאורים, ושמו של הנעדר זה גסנר, ארתור גסנר. הוא לא נמצא עד היום, ואף אחד לא לקח אחריות בירדן או בכפרים, ועד היום שדובבו פה את הכפרים לא מצאו. אז זה סיפור עצוב אחד שנגמר ב-12 הרוגים, וכבר מתרחש באפריל 49, מדינת ישראל הצעירה ביותר, ממש לאחר סיום מלחמת השחרור. באותו עניין, איך מצאו את מצב הגופות? איך הגופות היו... כמובן, כמו שמשה רוצה לדובב אותי, אז כן, היו התעללויות לא פשוטות בגופות מצד השני, וזה סיפור שיחזור על עצמו, ואספר על תקרית עצומה נוספת שהייתה ממש במקום, לא רחוק מאיתנו, במקום שזה קרה, או ממש ליד המקום שקרה, בהמשך הסיור. אז ככה יש לנו פתיחה של עידן שגרם לזה שכל המרחב הזה מפעתי קיבוץ בית גוברין דרומה ועד בערך אזור להב, ובוודאי עד מה שנקרא שקף של היום, כל אלה יישובים שלא היו קיימים, גם לא בית גוברין, היא עלתה בסוף 49, נקרא טקסס בפי צהל, בפי עם ישראל בארצו, כי זו הייתה ארץ הפדיונים, ארץ עם קו ירוק ברור, אבל שאין לו שום משמעות, ושאתה יכול לפגוש מסתננים, פדיונים, מזוינים בנשק, בכל רגע נתון, גם בעומק השטח, בוודאי ליד מושב לחיש, הוא משהו כמו 10 קילומטר ממערב לנו כאן, לילה לילה, כל הזמן. וכל התנועה פה בצירים, שעוד לא היו כבישים, הייתה בחזקת סכנה גדולה מאוד. מי זה הכוחות האלה שהצליחו לחסר המחלקה שלנו? הם ברובם כפריים מאיתנה. עכשיו, הם לא היו כפריים נטו, הם היו חלקם כבר מאומנים על ידי גוף שנקרא המשמר הלאומי הירדני. אז היה להם נשק, והם עבדו, זה היה חלק מהעבודה שלהם כאילו לשמור על הגבול. וזו הייתה דרך של הירדנים להשיג קצת את הפלסטינאים באזור. הצבא הירדני היה ממש לא רחקב, כן, כל הגבול. היה להם משמר הגבול הירדנים, היה להם, גם המשמר הלאומי היה בחלקו ירדני כמובן, ממשי, וכן הלאה. טוב, מילה נוספת על העניין של כיבוש המקום. אולי אני אדבר על זה, אני כבר לא יודע אם יהיה זמן. כשנגיע למציע בסוף, אז אני רק אומר שכל הנוכחות של המחלקה הזו כאן ב-49, ובעצם עניין עיצוב הגבול כאן, עיצוב הקו הירוק, הוא תוצאה פשוטה מזה שבסוף מלחמת השחרור, ממש בסופה, כפי שראינו כשהיינו בארז בטיולים לאורך נחל שקמה, עיצבו את הגבול לאורך הרצועה על ידי יצירת טריז של כוחות שלנו, של יפתח, שנכנסו לבית חנון ויצרו עובדות בשטח, ואז האום הגיע לזה שצריך למשוך את קו הפסקת האש דרומה מנחל שקמה, בוודאי לא באזור מג'דל ולא בהתאם לתוכנית החלוקה, כך גם כאן. אז אנחנו מדברים על אותה תקופה, על אותו מבצע יואב, סוף אוקטובר 48, כאשר במקרה הזה, במרחב הזה פועלות חטיבת גבעתי, חטיבה 8 של יצחק שדה, בקטע שלנו, הדרומי יותר בעיקר, חטיבה 8, נדבר על זה בדואמה שנגיע, הם תופסים ויוצרים טריז בעיקר על הכביש של בית גוברין, שהוא המשך הדרך ממג'דל לחברון. אז אחרי שאנחנו תופסים את משלטי הצומת באזור נגבה, הרבה לפני זה, אנחנו יוצרים עכשיו טריז נוסף כדי ללחוץ על המצרים שנמצאים עדיין בפאתי ירושלים, וכדי להתחיל לעצב את כיס פלוג'ה ולעצר אותו, לא לתת לו להתמתח על כל כך הרבה קילומטרים, נרחיב על זה בסיורים הבאים בעזרת השם. אז נוצר פה טריז ב-28-29 לאוקטובר 48 עם כוחות בעיקר של חטיבה 8 שמגיעים לפה וכובשים את דוויימה וקובעים צהל נמצא במקום הזה. אוקיי, וככה אנחנו מגיעים לזה שהגבול עובר בעצם פה, קו הירוק. מתי הבלגן נגמר? זה ייקח עד 67. אם בכלל זה נגמר גם אחרי זה. רגע, ו... אני לא יודע איך היום, לפני שפעמים הייתי פה עם סיור טיולי הר חברון, אז הגדר פה הייתה פרוצה. בוודאי, הם נכנסים גם היום, מה אתה יודע? לכן אמרתי, זה לא ברור שזה נגמר לגמרי. עכשיו יורדים לדרך הפטרולים והליכה מנהלתית משהו, עד בית לויה. או בסיבוב. עד בית לויה אנחנו הולכים...